עוברים לנו תקופה מחרידה ומזעזעת. כל כמה ימים דיווח על מעשים שמזעזים ממש, שנמצא להם מכנה משותף אחד ושמו אלימות. היהדות החרדית מתמודדת עם מצב שקיים המון שנים. עשו הכל להמית, להסתיר, לא לספר, אבל אי אפשר עוד. זה יוצא בסופו של דבר. הנה, מי שעשרות שנים עשה מעשים מחרידים מתוך אלימות נוראה, הוא חשב שלעולם חוסן, וזה יצא. זה הסוף בדברים האלה. לא עברו כמה ימים, שמענו סיפור, דיווח, שמזעזע מבחינה אחרת, אבל ממש מזעזע. אלימות איומה. אבא רוצח בן. כן, תאמרו, חולה נפש. אז אלמד אתכם. בכל אירוע שחרדי חלק ממנו, הדבר הראשון אומרים חולה נפש. התרגלנו לחיות עם מציאות של מחלות נפש. רוצים לראות במאה שערים, אלו שלא מתייצבים בלשכת הגיוס, מביאים פתקים של חולי נפש. הם עוד מסתובבים עם הפתק, אתם רואים, אני חולה נפש. זה הפך להיות חלק מהמציאות החיים. כאשר עוצרים מישהו על מעשים חמורים, מהי השיטה? מדובר בחולה, הוא לא שולט על מעשיו. אבל השאלה היא, אם מדובר בחולה, במי שלא שולט על מעשיו, איך נותנים לו להסתובב ברחוב? איך נותנים לו להיות לבד? איך נותנים לו להשתגע? אני לא הולך לדבר היום על פרט, מה קרה אצל זה או מה קרה אצל זה, אלא באופן כללי, מפני שקורה אצלנו החרדים משהו חמור מאוד, והוא החינוך לאלימות, שבגללו מי שלא מסוגל באמת לשלוט על מעשיו, מסוגל לרצוח את הבן שלו. זהו זה. ישנם הרבה משוגעים, ישנם הרבה חולים, ישנם הרבה שמתמודדים עם מצבים פסיכופטיים או התפרצויות, וזה לא מרחיק כל כך. כן, הרבה עושים מעשים אשר לא רחוקים כאלו שאנשים נורמליים לא עושים. אבל יש לנו בעיה בציבור החרדי, שגם מי שהם נורמליים, וטוענים שהם לא נורמליים רק לאחר מעשה, הם אלימים כי הם חונכו לאלימות. אצלנו החרדים לא מסוגלים לשבת ולשמוע דעות אחרות. התנועים, האמוירואים, בכל הדורות חלקו זה על זה. זה אמר כך וזה אמר כך. אז שמעתם וראיתם שיבואו ויעקו אחד את השני? הנה, השבוע ראיתי, היה איזה רעיון בין נציג דגל התורה ונציג ש"ס, בעניין רבנים וגדולי תורה, למי צריך לשמוע, תלמיד של זה או תלמיד של זה. מכות הלך שמה. פשוט מכות. כמו אצל הערבים. כשהם אומרים משהו שלא מוצא חן מבחינה דתית או אחרת, מיד מכות. אנחנו החרדים
לא מסוגלים לחיות עם הנער נער ופשטי. אני אגיד לכם משהו. זה היה כבר לפני שנים, כשהקימו את אגודת ישראל ודנו בהרבה בעיות, כי אז נוצרו בעיות כלליות. ראשית, המציאות שאין יותר גדול בתורה מוביל, אין יותר מנהיג, היו הרבה מנהיגים. תחילה היו מנהיגים לכל מדינה מנהיג, אחר כך בכל מדינה כמה מנהיגים. נוצרה בעיה, ואז הקימו מועצת. שגם זה לא היה פתרון, עד שקבעו את הקו של נער ופשטי. נכון, אני לא חי את הדרך שלך, לנו יש דרך אחרת, אבל אנחנו מכבדים אחד את השני. אבל לא עוד. היום, כשרבי מחליט לקחת כסף מהמדינה, מכים אותו. אתם זוכרים את פרשת בלז והעדה החרדית? מה קרה? הרבי בלז אמר בשטייניקה תורה, של דעתו, אם לא לוקחים מהמדינה, הם מחזקים את החילונים. אז עדיף כן לקחת, שיהיה להם פחות. זה מה שהוא אמר. אז בשביל זה לא יתווכחו אידיאולוגית בכתיבה, בלדבר, להסביר, על מיד מכות, הרסו את כל בתי הכנסת. אתם יודעים, בכל מקום ובכל, קחו מה שקורה בגור. קבוצה פרשה. So what? איך אומרים? באמריקה. אז מה? זה קורה בכל מקום. וזה יקרה גם בעתיד. אי אפשר לברוח בדברים כאלה. אז מכות, אלימות, רצח. זה דרך. זו שיטה. איפה הבעיה היא כאן? כשמחנכים לאלימות, ועוד קוראים לזה אלימות קדושה, היא אבל מתבצעת גם בדברים שאין להם כל קשר. בכל נושא אחר, האלימות פורצת, כי לא מסגלים לשלוט יותר. החינוך בעבר היה לשבור את האלימות. אין אלימות בשום דבר. אלימות היא הרסנית. היא הגורמת שאבא ירצח בן. השאלה היא מה עושים כאן. אנשים חולים מסתובבים ברחובות, אונסים, רוצחים, עושים דברים איומים. כאשר הם ילדים, צריך לטפל בהם. אבל לא רוצים לעסוק ולדבר. ומה קורה בסופו של דבר? ביזיונות ופשעים עוברים מצבים שמכבדים את העדות החרדית, או מבזה אותה בצורה הכי גרועה. ומי אשמים? רק אלו ששתקו, אלו שלא פעלו, אלו שלא עשו, אלו שקידשו את האלימות ולא לחמו בה. כל עוד שנמשיך ככה, השם ישמור ויציל. מה שאתם רואים היום זו רק ההתחלה. ואם אתם רוצים שבעתיד לפחות זה לא יהיה ככה, עכשיו צריך לפעול. בטרם יהיה מאוחר מדי. תודה ושלום.